תמיד לפני הופעה מציץ בקהל ומסתכל, מת לפגוש אתכם, לשאול מאיפה באתם, מה הסיפור שלכם. שאלתי מראש בסטורי, זה מה שעניתם. זוג צעיר מטבריה, 3 חיילות ממודיעין, אחד פספס את ההופעה הקודמת כי הוא פץ למילואים. משפחה אילתית עושה מיוחד שבת בתל אביב, 2 משפחות מ-USA וכל הילדים, גולנצ'יקיות התחיות, מש"קיות ת"ש, אבא בן 100 שומרון בבילוי לבר מצווה. אלה שהגיעו על גמלים לתקוע ממדבר יהודה, מושבניקים מברקת שאוהבים את הזריחה, והרשימה עוד ארוכה וארוכה. העיקר המשותף בין כולם זה הלב שלכם שאוהב את השירים ופתוח אליהם, שמוצא בהם נחמה, יופי ושלווה, אהבה ושמחה. בעזרת השם נעוף עד השמיים, ביחד ינצח את הפחד, מתרגש אליכם כבר מוצ"ש בהנגר.